כבר פורחים נרקיסים בשמורות הטבע, מרבדים נפרסים בשפלת החוף, כלנית וקרקון, 1000 גול בצבע, והחוק שאומר כאן אסור לכתוב. רק עליי אין החוק משגיח, רק עליי איש אינו שומר. לו היו לי עלי גביע, אז היה מצבי אחר. ציפורים נדירות כבר דוגרות בסלע, אילנות נדירים נשמרים לחוט, איילות נבהלות מסתכלות בשלט, בו כתוב בפירוש שאסור לצום. רק עליי עוד לא שמו שלט, מסביב אין לי כל גדר. לו הייתי נאמר הילד, אז היה מצבי אחר. אדוני, היזהר, אל תיגע באיריס, צבעוני ההרים הוא מחוץ לתחום. כל גבעה נישאה בשולי העיר היא שטח בר מגודר ואזור רשום. אז אני לפעמים חושבת כי היה זה אולי רצוי, לו הייתי נרקיס או רכבת או אפילו איזה בן חצר מצוי. פגשה את ג'ימי ג'ונס, חבר של משמו דנדי, עובד של גנדי
ושל לוחמי חירות. איתו התחתנה בתוך נסיעה, גל קיבל